אוקיי, יש לי 51 ועכשיו יש לי 0. אני חייב לדבר. אז מה קורה כולם? כאן גיא ואני פה במשחק נוסטלגי שלא שחקתי בו בערך מגיל 5, שכן, זה נקרא סוניק DX. כן, אני לא מאמין שמצאתי את זה תכלס, כאילו שכחתי גם איך קוראים לזה ואל תשאלו איך מצאתי את זה, ואם תשאלו אני אבוא אליכם ובאתי ולהרוג אתכם. בקצור, אז בואו נשחק קצת. יציאה מהדלת. שלום לך גברת נחמדה שלא זזה. אכפת לך אם אני אקפוץ עלייך? עכשיו את זזה, שאני קופץ עלייך. כמובן. שלום לך מכונית, את עומדת לעצור? איך ידעת שכן? אנשים פה כל כך נחמדים. שלום לך בחור שמן? אתה אגמן או משהו? אני יכול להיכנס לכאן? לא. אני יכול להיכנס לכאן? לא. היי, יש פה סוג של מבנה טכנולוגי. היה, מה לזה קרה כאן? לרוץ, אני רץ כל כך מהר כי אני סוניק. הקיפוד. הגדול. יש טווינקל קירקוט טווינקל פארק. הנה קולקט 50 רינס כן דסטרוי די קפסול. איזה כיף. אוקיי, בוא נראה אם אני זוכר משחקים. ככה קופטים, כן, ככה זזים, זה אני יודע. ככה עושים גיגול. וככה מזיעים את המצלמה נראה לי. וזה לא חשוב. מה לעזל. כן, זה עושה לי חיים קלים. יש, קיבלתי חיה. אני כזה טוב. עכשיו אני צריך 50 רינקס, הולי פאק. אופה, עכשיו אין אף אחד. אני הרגתי את כולם. אני אסאסין קריד. אוקיי, יש לי 14 טבעות, 15, 16, 17, 18. אני אקח את ה... את האמת, כחול זה הצבע אהוב עליי. מאז ומתמיד, כחול זה הצבע אהוב עליי. מה לזה קרה כאן? What the fuck? המחק הזה עדיין באגי, נראה לי שהוא נוצר בערך ב-2003. ועכשיו 2014. עוד מעט 2015. וואי יואו איזה כיף, יואו איזה גדול זה, זה כמו אגמן לנד. וואי אופה, אני כזה פרו, אני כזה סניקינג מאסטר. אוקיי, יש לי 51 ועכשיו יש לי 0. אני חייב לדבר. וואי איזה כיף. אוקיי, הורדתי שתי חיים עכשיו. אוקיי. וואי. וואו. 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 אוקיי, יש לי 23 טובות. זה לא רע. עוד 5 טובות, יש לי זה כבר, זה 28. וואי זה כל כך קשה, המקשים כאן כל כך רגישים. מה דפה קורה כאן? וואי לופ, וואי עוד לופ. אסור לי לרדת מהפסים. זה כזה מצחיק. רגע, לא, אני לוקח את הטבעות. חמש, ויש לי 66. זה מסתדר. אולי פאק לא. אין מצב שאני מאבד את כל הטבעות עכשיו. או מאוחר יותר. וואי. איזה כיף. וואי. יואו, איזה גדול. יואו, אני ברכב תרים. שעשו לי זהב. זה כזה אדיר. יאנה. איזה קטע. אוקיי, גמרתי עם הרכבת הרים. זה מזכיר לי מריו 64. אוקיי, צ'ק פוינט. ארורים, תהיו קופים. אוקיי,
היי, יש גמל, יש פה גמל שלמה. לא! יש פה שואל, או בריאן, או במבי או משהו כזה. אוקיי, באולינג, אה? סטרייק! פאק איט. אוקיי. לא, נו, תן לי עוד צ'אנס. אני חושב שהכתר הזה היה מתאים את בעות אם היית עושה סטרייק. מה לעזאזה? מה הדבר הזה אמור להיות? What the fuck? אה, אני ארוג אותך. אני לא מאבד את הבוט שלי. או, יופי. אוקיי, יש לי ערב. יש לי שתי פילים. נראה לי בת יענה. פלאפיבוס. ואין לי מושג, אבל החיות פה כל כך מוזרות. נראה לי שזה, כאילו, נראה לי שזה אמור להיות משחק לסוני קיקס, אבל כאילו, אף אחד מהדברים האלה לא הופיע בסוני קיקס. תאמינו לי, אני מעריץ מושבע. וואי! פאק איט! למה הייתי חייב לזוז? למה אני פג? פאק איט! אז אני מבין שאני לא מקבל כתר שמוצאים עוד באותה. לא, לא, לא. אוקיי, חמש. אוקיי, מגן. אוקיי, עוד חמש. זה עושה בדיוק אותו תורש. אני כזה גדול. כזה חכם. קיבלתי את הבת אחת, באמת. טוב, זה עדיף מאפס את הבוט. שמרו על גישה חיובית, חברים. יש, קיבלתי עוד פיל. פילים אמורים להיות אחד היצורים הכי ענקים, למה הם כל כך קטנים, מה הוא לפאק לו? אני לא מבין, תסתכלו, החוט לא הולך עד הסוף, אבל זה יתפוצץ עכשיו. קדימה, אני מחכה שתתפוצץ. אה, יופי, הרסת לי את המגן, יא סבל. בסדר, יש שם הרבה קופים, אני עומד להרוג אותם. ארג, אני עשוי את הכי גרוע שלכם. אני קיפוד עם רובה! וואי, זה היה כל כך קרוב. אה, יש גם על שלמה. אוקיי, אז יש לי שתי פילים, ואתם יכולים לתת לי לראות? אי! יאי, הרווחתי ארנב. ארנב, בוא אליי. יש פה סימן שאלה. אי. 20 טבעות. 10 טבעות, ו... נו, טבעת. עוד מעט יש לי 200 טבעות. אתם יודעים מה זה אומר, מה זה אומר ילדים? לא? גם אני לא. אי, אופה, איזה קפיץ, איזה מאסטר בקפיצני. עוד אומרים דברים על מריו. היי, קוף, זרוק עליי את הבננות שלך. אני זרוק עליך את הבננות שלי, לואיג'י. תעשו חברים, אני מחכה. עכשיו בואו ננסה את הגלגול הזה. אוי! עכשיו אני אפיל את הנמלה הזאת. אי! אני כזה פה! לא איבדתי את הבת אחת! אוקיי, יש לי עוד גמל שלמה. אוקיי. לעמוד על המגדלים האלה, בלי ליפול. צ'אלנג' אקספטד. אי. אי. לא, לא, לא! צ'אלנג' פיילד. לא, לא, לא! וואי, זה היה קרוב. יש לי שתי ארנבים. אופה, קיבלתי בלתי מנוצח. חרה. אני כזה גאון. אני מלך הקומדיה הישראלית. אתה יכול ללכת לעזל יצור קטן מוזר כזה? ומה יש פה? אני יודע שיש פה קוף? את האמת לא יודעת שיש פה קוף, זה היה סתם ניחוש. אני כזה חכם.
אוקיי, יש לי מספיק חיים, יש לי 24, אני לא עומד לקחת החיים האלה שיש שם. אני לא לוקח את הסיכון בליפול עוד פעם. טבעות. יש לי 233 טבעות, תאכלו את זה פאגים. לא, לא, לא! וואי, זה הקרוב! לא הייתי מת אם הייתי נופל, כי אני כזה חזק. אבל הייתי צריך לטפס כל הדרך חזרה למעלה. כל השנים האלה שבניתי את הקריירה שלי. היו יורדים לזבל. או לא, אני עדיין למעלה. אופה, מי המלך? לרביב בלייפלד. טוב שאני זוכר את השם שלו בעל פה. אוקיי, אני לא לוקח סיכונים, יש לי מספיק חיים כאילו. כאילו. אופה, יש שם עוד יצור ג'לי מוזר כזה. אי, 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 אי. אופה! יש לי במבי, גמל שלמה ועוד גמל שלמה. עכשיו אני עומד לפתוח את הקפסולה. אי, challenge accepted. אויה, סוניק, מה קרה לפה שלך? So smart. איזה כיף. רגע, אבל אספתי רק 200 רינקס. Yeah, not bad. איך? לא הבאתי את הבת אחת! מה? אז זה היה כיף. הובדובה. מה אני עושה עכשיו? אני יורד במעלית. אני כזה מהיר. היי, זאת אפיה מלילדן אוף זלדה. מה לזה? מה זה הכל הזה? היי, לאן את הולכת? מיסטיק רוינס, אה? אריס. הרכבת למיסטיק רוינס עוזבת בקרוב. אני חייב להגיע למיסטיק רוינס. פעם הבאה. אפילו שלא תהיה פעם הבאה, זה היה סתם גיימפליי. אז זה היה הכל היום, חברים. מקווה שנהנתם. וואי, עבר מלא זמן ששיחקתי במשחק הזה. תעשו לייק סאב, תעשו עוד פעם לייק סאב, כמו שספייסי אומר. ונראה אתכם בפעם הבאה, סוניק תעשה להם שלום. ותראה להם את הזוהרות שלך. אז זה כל היום חברים, אתם שנהנתם, תעשו לייק סאב, ויאללה ביי.